אנחנו מגיעים לאחד הנושאים המורכבים ביותר מבחינת הבנה עבור מתכנתים מתחילים. הנושא הזה נקרא רקורסיה, באנגלית recursion. רקורסיה זאת הפעולה שבה פונקציה קוראת לעצמה. ויש המון שימושים עם הקונספט הזה, שאנחנו בונים פונקציה, שבמהלך הפונקציה, הפונקציה בעצם קוראת לעצמה. ואז מתחילה להתבצע מההתחלה, כאילו במופע חדש לגמרי, שמנותק מהמופע הקודם של הפונקציה הנוכחית. אם אתם פותחים את המילון במילה רקורסיה, אתם רואים ראה רקורסיה. זאת כמובן איזושהי בדיחה של מתכנתים, אבל גם לגוגל יש חוש הומור. אם אתם נכנסים לגוגל ורושמים רקורשן, כמובן אין לי פה שום טעות, גוגל תגיד לכם, did you mean recursion? אתם לוחצים על זה, ואתם מגיעים ל- did you mean recursion? גם כן בדיחה של גוגל. אז בעצם, בואו נראה פעילות מסוימת של רקורסיה, ובהמשך אנחנו נראה מתי באמת משתמשים עם זה. נניח שאנחנו רוצים לבנות פונקציה פשוטה שמקבלת מספר, ומציגה כוכביות כאורך המספר. אם אנחנו נבנה אותה, אז אנחנו נבנה אותה בצורה מאוד פשוטה. print stars מקבלת int n. יש לנו פה איזושהי הילולה שרצה מ-1 עד n. נתחיל ב-1 ונסתיים ב-n. ומה שנעשה זה פשוט נציג כוכבית על המסך. וכך בעצם הצגנו n כוכביות. print stars 10 ויש לנו 10 כוכביות. בואו נדפיס אותם בשורה אחת. ויש לנו 10 כוכביות בשורה אחת. זאת לא רקורסיה, מפני שהפונקציה לא קוראת לעצמה. פשוט יש בו לולאה. זה לא אומר שברקורסיה אין לולאה, אבל ספציפית בואו נבנה אותה כרקורסיה ונראה אם באמת אנחנו צריכים לולאה במקרה הזה. אז אם אנחנו רוצים לקחת את הפעילות הזאת, ובמקום לעשות את הפעילות הזאת בצורה של לולאה, בצורה איטרטיבית מה שנקרא, אנחנו רוצים לעשות אותה בצורה רקורסיבית, כלומר הפונקציה מבצעת פעולה וקוראת לעצמה עוד פעם בשביל להמשיך לבצע את שאר המטלות, אבל אנחנו צריכים להבין איך בדיוק אפשר לבנות רקורסיה, מה הנוהל הנכון לבנייה של רקורסיה. אז בעצם בנייה של רקורסיה מורכבת מ-4 צעדים. נתחיל לראות בדיוק את 4 הצעדים לבנייה של פונקציה רקורסיבית. הצעד הראשון זה צעד שמדבר על החתימה של הפונקציה. כלומר הכותרת שלה. מה הפונקציה מחזירה, מה השם שלה ומה היא מקבלת. והנוהל אומר כזה דבר. ברוב המקרים, הנוהל הזה הוא לא באמת מוחלט ב-100%, אבל ברוב הגדול של המקרים, החתימה של פונקציה רקורסיבית תהיה זהה לחתימה של פונקציה שהיא אינה רקורסיבית. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים פונקציה שמקבלת מספר ומציגה n כוכביות כתלות במספר שהיא קיבלה, מספר n ומציגה n כוכביות, זה אומר שהחתימה של הפונקציה הזאת צריכה להיות כזאת שמקבלת int n, מחזירה void, וזה לא משנה אם אנחנו כותבים אותה בצורה איטרטיבית כמו שעשינו כרגע, או בקצורה רקורסיבית. אז זה הנועל הראשון. הנועל השני אומר, או יותר נכון, הצעד השני אומר, שאנחנו צריכים לארגן בתוך הפונקציה משהו שנקרא תנאי עצירה. בדרך כלל, אנחנו נבדוק את התנאי הזה כדבר הראשון בתוך הפונקציה. עכשיו, מה זה אומר תנאי עצירה? תנאי עצירה אומר שאנחנו צריכים לבדוק האם להפסיק בעצם לבצע את הקריאות החוזרות והנשנות האלה, או לא להפסיק, ואז כמובן אנחנו נקרא לעצמנו עוד פעם ועוד פעם. תנאי עצירה תמיד מורכב מ-if, או לרוב מורכב מ-if. עכשיו, בואו נחשוב מה התנאי עצירה שיש לנו. מהו הפרמטר שאם אנחנו שולחים לנו את הערך שלו, אנחנו לא רוצים להמשיך ולבצע דבר. אז הפרמטר כמובן הוא 0. אם מישהו מביא לי 0 לפונקציה ואומר לי, תדפיס לי בבקשה 0 כוכביות, אז אני לא רוצה להדפיס לו שום כוכבית, ואני מיד רוצה לצאת. זאת אומרת, תנאי העצירה במקרה הזה, אנחנו צריכים לבדוק האם n שווה 0. אם כן, אני לא מבצע שום דבר ויוצא. זה צעד מספר 2 בנוהל.
צעד ראשון היה חתימה, צעד שני תנאי עצירה. הצעד השלישי בנועל אומר שעל הפונקציה להסתכל על כל המטלה שדרושה לביצוע. מהי כל המטלה שדרושה לביצוע? בואו נחשוב, כל המטלה שדרושה לביצוע זה להציג N כוכביות. הצעד השלישי בנועל אומר, מכל המטלה הזאת תעשה פעולה אחת ויחידה. זאת אומרת, אם כל המטלה זה להדפיס N כוכביות, פעולה אחת ויחידה תהיה להדפיס כוכבית אחת. ולכן אנחנו בלי שום לולאה מציגים כוכבית אחת. ואפשר למחוק. בואו נמספר פה את השלבים בינתיים שיש לנו. שלב ראשון וחתימה. צעד שני, תנאי יציאה. צעד שלישי בנועל, ביצוע של מטלה אחת מכל הפעולה שאנחנו צריכים לבצע, או שלב אחד. בצע שלב אחד מתוך כל המטלה לביצוע. עכשיו, השלב האחרון, הכי חשוב, כאן זה בעצם הקריאה הרקורסיבית לפונקציה עצמה, ואנחנו צריכים לשלוח לה את שאר המטלה לביצוע. זאת אומרת, print stars, ואנחנו צריכים לשלוח לה את מה שנשאר, כי אנחנו הרי כבר ביצענו שלב אחד. אז אם אנחנו רוצים להדפיס N כוכביות, ואנחנו כבר הדפסנו כוכבית, כמובן שנשארנו להדפיס N מינוס אחת. שלב מספר 4, recursive call with the task minus the stage perform. זאת אומרת, אנחנו צריכים לשלוח את שאר המטלה פחות השלב שכבר ביצענו. עכשיו, הערה לגבי הקריאה הרקורסיבית. למרות שאנחנו כרגע נמצאים במצב שבו אנחנו בונים את הפונקציה print stars או כל פונקציה רקורסיבית אחרת, אנחנו צריכים להניח שהיא עובדת כמו שצריך וכבר מוכנה, אפילו שאנחנו עדיין בבנייה של הפונקציה. ולכן, אם אנחנו מניחים שהיא עובדת בצורה טובה, אנחנו יכולים לקרוא לה ולשלוח לה את הערכים הדרושים. הערה נוספת, האם זה בסדר לשלוח לה N++? תשובה, לא, מפני ש-N++ מבצע את הקידום אחרי השליחה. זאת אומרת שאם מישהו מביא לי 3, כאן הייתי רוצה לשלוח 2, אבל למעשה אני אשלח 3, כי הקידום מתבצע אחרי השליחה. אז בעצם זה יהיה מצב של קריאה אינסופית לרקורסיה. האם זה הגיוני לבצע N מינוס מינוס? גם לא, מפני שגם כאן אני שולח עדיין 3, אם שלחו לי 3, בואו ניקח את המקרה הזה, שלחו לי 10, אני רוצה לשלוח 9, אני אשלח 10, ורק אחר כך אנחנו נוריד 1. זאת אומרת שגם כאן תהיה קריאה אינסופית. האם זה בסדר לשלוח מינוס מינוס? אז למעשה זה יעבוד, מפני שקודם כל אנחנו מורידים את ה-10 שקיבלנו ל-9, ואז שולחים 9, אבל הפעולה הזאת היא מיותרת, מפני שאין לנו צורך לשנות את N, ולכן הפעולה הכי נכונה זה פשוט לשלוח N מינוס 1. בואו נריץ את זה, ונראה ששוב פעם קיבלנו 10 כוכביות על המסך. הפעם ביצענו את הפונקציה הזאת בצורה רקורסיבית. חשוב לנו להבין מה קרה פה בזיכרון. בואו נסתכל רגע על איזושהי פרזנטציה שתעזור לנו להבין מה בעצם קורה כאן בפרינט סטארס. אז בואו נריץ שלב שלב את הפרזנטציה הזאת ונראה מה קרה כאשר קראנו לפונקציה. בהתחלה היה לנו את המיין וקראנו לפרינט סטארס, בואו נניח ששלחנו 3 ואנחנו רוצים להדפיס 3 כוכביות. מכאן התחילה הפונקציה ושימו לב ש-n שווה 3. אז כאן התבצעה בדיקה האם n שווה 0, תשובה false, פסנו כוכבית אחת, זאת הכוכבית הראשונה שפסנו. ואז קראנו שוב פעם לפונקציה ושלחנו n פחות 1, אם n 3 שלחנו 2.
אבל הנקודה הכי חשובה להבין כרגע היא שכאשר קראנו עוד פעם לפונקציה, בעצם נפתח כאילו מופע חדש של הפונקציה. כל המשתנים הפנימיים של הפונקציה הותחלו מחדש, אלו משתנים אחרים. זה לא שהפונקציה כאילו מתחילה מההתחלה ומשנה את המשתנים הנוכחיים, או שהם אותו הדבר וממשיכים מאותו שלב. הכל מתחיל מההתחלה. ולכן אנחנו עכשיו התחלנו מופע חדש של הפונקציה, ו-n הוא 2, כאשר המופע הקודם תלוי ונשאר בזיכרון וממתין עד שהמופע הזה שקראנו כרגע יסתיים. אוקיי, n שווה 2, אז הוא לא שווה 0. אנחנו מדפיסים כוכבית שנייה, פה זה היה הדפסה ראשונה, פה זה הדפסה שנייה. שוב פעם מבצעים קריאה רקורסיבית, הפעם שולחים 1, כי 2 פחות 1 זה 1. עוד פעם נפתח מופע, n מקבל 1, 1 לא שווה 0, אנחנו לא נכנסים לריטרן, מדפיסים כוכבית מספר 3. שוב פעם מתבצעת קריאה רקורסיבית, אבל הפעם שולחים 0. מכאן יש פה קריאה רקורסיבית נוספת, הפעם n שווה 0. יש פה את הריטרן. מיד אנחנו חוזרים ומסיימים את המופע הזה, מופע מספר 4. מגיעים למופע מספר 3, בגלל שזאת הפקודה האחרונה שיש כאן, מסיימים את מופע מספר 3.